אהלן חברים, היום יש לנו הוספת מפתח למאזדה 3 שנת 2021. לטובת זה אנחנו נשתמש במחשב של אוטל דווקא, בגלל שהמחיר של איקסורס הזו יותר פשוט יותר לא תומך בשנתונים האלה, הוא תומך עד 2018. אז נלך ל-Aim Programming, מאזדה נקרא תווין שלו, אוקיי. אנחנו 2021, סמארט קי. כן, סבבה. בואו נראה איפה המפתחות שלנו, נמצאים כאן, נשים אותם רגע בצד. נמקן את המחשב בצורה סוף. טוב, אז בואו נראה מה יש לנו כרגע. זורק. יש לנו כרגע, אפשר לראות, שני מפתחות מקודדים, ואנחנו רוצים להוסיף מפתח. אנחנו נלך ל-Add Key, ונתחיל את התהליך. סבבה, סבבה, אנחנו לא מוחקים מפתחות קיימים, סוויץ' פתוח. עכשיו הוא קורא את המידע מהמחשב באדי, זה ייקח לו כמה שניות, אני אעשה פה איזושהי הפסקה ככה, לקראת ה-100% אני אחזור. וחזרנו לעניינים, 96%, 7, תכף הוא יסיים ונתקדם. טוב, עכשיו הוא בעצם מעדכן את המערכת. זה יכול לקחת עד 7 דקות, בסוף יהיה איזשהו צליל מהצופר של הרכב ואז נדע שאפשר להמשיך. טוב, הרכב כרגע צפר, אז פספסתי את זה בכמה שניות. תכף הוא יסיים בעצם את קבלת גישה בעצם לאזור שבו אפשר להוסיף מפתחות. בינתיים אפשר לדבר על זה שהמפתח שלנו פה זה מפתח תואם מקור, aftermarket, לא מפתח מקורי. הצ'יפ כאן, למי שמתעניין בסוגים ורוצה לעשות את זה בעצמו, אז הסוג של הצ'יפ זה 6A, ותכף זה אמור להסתיים. לדעתי כן, סיימנו. עכשיו יש לנו שני מפתחות. עכשיו הוא אומר ללחוץ על הברקס ולהצמיד את המפתח החדש שלנו לכפתור של ההתנעה, אז אני אלחץ על הברקס ואני... יופי, צמדתי בלי ללחוץ כמובן. יופי, קילר נגפל, בואו ננסה את זה שוב. יופי, כרגע זה הצליח. יש לנו עכשיו 3 מפתחות, אנחנו רוצים ללמוד עוד מפתח, לא, ברגע תכף סיימנו את התהליך. עכשיו לכבות את לכבות את הסוויץ', רגע נכבה אותו. יופי, וננסה להניע את האוטו עם המפתח החדש במשך 3 שניות. 1, 2, 3 וסיימנו. בואו ננסה לסגור בעדינות. המפתח ננעל והאוטו נפתח, המפתח החדש.
כמובן, גם הקיים ממשיך לעבוד, ברוך השם, הכל עבד כמו שצריך. יאללה. שיהיה לכולם בהצלחה, ואם כמובן צריכים איזשהו ייעוד, שאלות נוספות, רכבים אחרים, נשמח לעשות הדגמות.